באמת בוקר טוב, מאוד מאוד שמח להיות פה גולן עוד פעם. אדוני השר מר גלעד ארדן, בוקר טוב. גלית חמי, העורכת הראשית, סטיב שומאכר ידידי, מנכ"ל כלכליסט, דן ירושלמי, תודה באמת על המון אינפוטים שתכף ננסה להתחבר אליהם גם בהקשר של עולמות הייצוא כמובן. נציגי החברות, יזמים, עורכים נכבדים, בוקר טוב. המנוע של כל כלכלה מודרנית הוא ייצוא סחורות, סחורות וניהול מערכות יחסים כלכליות חובקות עולם. זה לא דבר חדש, כך היה משחר ההיסטוריה. עובדה כלכלית זו תקפה שבעתיים כשמדברים על מדינת ישראל, שמתנהלת באמת באמת ככלכלת אי. המנוע של כלכלת ישראל היה ויהיה הייצוא. עם זאת, ואני חושב שכולכם מכירים את המספרים, הנתונים של השנתיים האחרונות מעידים יותר מכל על הקשיים העמוקים שאיתם מתמודדים יצואני ישראל מזה זמן. הייצוא הישראלי משתנה בקצב אדיר, ומשוק מוטה סחורות אנחנו הופכים במהירות למדינה מוטת שירותים, כאשר כבר כיום מעל לשליש מסך הייצוא של ישראל הוא ייצוא של שירותים, ואלה בדיוק האנשים שנמצאים כאן היום בחוץ. ההטייה הזאת יוצרת לא מעט אתגרים, גם בהיבטים שקשורים לתעסוקה. המיתון העולמי נמצא פה עדיין, ולצערנו הרב כנראה יהיה פה איתנו במשך החודשים ואולי גם השנים הקרובות, ואיתו גם הגישה המרסנת של הממשלות, של הפירמות ושל משקי הבית. עוד פעם, כאיש הסוחר, בעיקר עם השווקים המרוחקים, מדינת ישראל חייבת להמציא את עצמה כל פעם מחדש ובתדירות גבוהה. המיתוג הזה של מדינת ישראל כסטארט-אפ ניישן, מעבר להיותו הצלחה שיווקית, מביא ארצה שחקנים גלובליים, אשר זיהו בישראל הזדמנויות עסקיות נדירות. מותג החדשנות הוא לא רק הצלחה שיווקית, הוא גם אתגר מאוד גדול ומאוד מורכב לשימור. אתגר שמחייב אותנו להמשיך ולהזרים חומר טוב לתחזוקה. לשמחתנו, המעיין ממשיך לפעום, וגם השנה נוכל לראות כאן היום, בחוץ וגם מעבר, המון המון חברות חדשות עם פתרונות פורצי דרך בתחום המובייל. עם זאת, הפכה ישראל בשנים האחרונות ליצואנות מובילה של חברות סטארט-אפ. כמות האקזיטים ממשיכה להרקיע שחקים, דיברנו על זה כבר קודם. המשק הישראלי ירוויח עשרות מונים מחברות ישראליות איכותיות ובעלות פוטנציאל שיבחרו לגדול ולצמוח אורגנית כאן בארץ. ולאו דווקא למכור את החברה ברגע שהיא מגיעה להישגים, ואין צורך לספר עד כמה כל חברה כזו שבוחרת להישאר ולצמוח בארץ, תורמת ומחזקת את המשק במיסוי, ביצירת מקומות עבודה ובצמיחה בכלל. על המדינה למצוא את הדרך לייצר ערך עבור החברות האלה, ערך שיתה את הכף לטובת המשך פעילות בשוק הישראלי כחברות עצמאיות. ענף התקשורת ייצא בשנה האחרונה בסך שעולה על 4 מיליארד דולר. גם כאן מאפייני הייצוא משתנים בקצב מהיר. ענף התקשורת הוא בין הענפים הפעילים ביותר שלנו, ונמצא כל העת במוקד תשומת הלב והעשייה של מכון הייצוא. העולם ממשיך להתעניין במה שקורה כאן, וזאת הזדמנות להציג לכם באמת חלק קטן מאוד מהשמות של הפירמות הגדולות שהגיעו לכאן השנה, ופגשו עשרות ומאות של חברות על פי צרכיהן. בין היתר, על מנת להתמודד עם אתגרי השיווק הלא פשוטים של חברות המובייל העולמיות. אנחנו ממשיכים לקרוא לכנס הזה כנס המובייל, אבל השם הזה מדבר כבר על כל כך הרבה עולמות. הכל כבר מתחבר להכל, דיברו על זה כרגע. המכשיר הסלולרי הוא כבר כמעט באמת איבר מאיבר גופנו. לשם המחשה, בביטן של מכון הייצוא בתערוכת המובייל החשובה שהייתה השנה בברצלונה, לקחו חלק למעלה מ-120 חברות ישראליות. היו שם חברות מתחומי הרשתות המתקדמות, חברות מתחום ציוד הקצה וכאלו שעוסקות באופטימיזציה של הרשת, אבל היו שם גם עשרות רבות של חברות שעוסקות בנושאים של מחשוב לביש, בנושאים של בתים חכמים, של שליטה ובקרה מרחוק, של פתרונות סייבר, ואני יכול באמת להמשיך פה ולספר לכם רשימה ארוכה מאוד של חברות שעוסקות ונוגעות בתוך האקוסיסטם הזה שנקרא בגדול מובייל, אבל הוא כמובן הרבה הרבה מעבר לזה. מי שמגיע לביטן הזה, זה באמת השחקנים הגלובליים הגדולים שבאים ומחפשים מקורות הכנסה, וכמובן מחפשים הרבה מאוד דרכים
לחסוך את עלויות התפעול שלהם, שכן השוליים של המפעילים נהיים צרים יותר ויותר. הפוטנציאל, ועל זה אני ארצה להכביר, לומר שתי מילים, נמצא היום במדינות המתפתחות. שם עדיין השוק רחוק מאוד מהגעה לרוויה, ושימו לב לנתונים שנמצאים כרגע על השקף. העולם המתפתח מהווה כיום, שימו לב לנתון, 78% משוק המובייל במונחים של משתמשי קצה. זה נתון מדהים. יש לצרכנים האלה בעולם המתפתח צרכים אחרים לגמרי עקב מאפייני השוק, וגם אמצעים אחרים לשלם, אמצעים לרוב מצומצמים יותר. יש היום כמעט 7 מיליארד משתמשים סלולריים בעולם. 3/4 מהם נמצאים בעולם המתפתח. באפריקה, למשל, בסוף השנה הזאת, ל-20% מהטלפונים יהיה חיבור של פס רחב, וזאת שלפני שנתיים, לפני 4 שנים, רק ל-2% היו את היכולות האלה. זה קצבי צמיחה שאנחנו באמת באמת לא מכירים. בהקשר הזה, בחדר לידינו, אנחנו במכון הייצוא, מובילים היום וגם מחר 10 מפגשים עסקיים עם מפעילים ממדינות מתפתחות, מאסיה, מאפריקה, אתם יכולים לראות, מסין, מווייטנאם, הפיליפינים, מדרום אפריקה ועוד. מדובר במפעילים שמשרתים 10 ו-100 ו-מיליוני לקוחות, שהגיעו בסיוע מנהל סחר חוץ של משרד הכלכלה לחפש הזדמנויות עסקיות בקרב החברות הישראליות. על מדינת ישראל להמשיך ולהעמיק את נוכחותה בעולם המתפתח, שם פוטנציאל הגידול בשנים הקרובות הוא המהיר ביותר. למכון הייצוא, זרועות ארוכות ויכולת מצוינת בקשירת קשרים עסקיים חובקי עולם, ויש לנו לא מעט סיפורי הצלחה במדינות המתפתחות, ואנו שמחים לסייע ולפעול על מנת לצרף חברות נוספות להצלחה הזאת. ההטייה הישראלית לשוק האמריקאי, לשוק האירופי, היא הטייה תרבותית, היא הטייה היסטורית, והיא לא תמיד הטייה כלכלית. השפעת המקרו של גיוון הסחר והייצוא על כלל השוק יכולים להגיע לממדים דרמטיים במובן הכלכלי, אבל לא רק. גם מישורים מקבילים של התמיכה בישראל בעולם, בתיירות ועוד, ייהנו משינוי של מדיניות הסחר הישראלית. ובאמת לסיום, שתי מילים על תקציב המדינה. התקציב הזה שמדברים עליו כה רבות בימים האחרונים. אתגרי התקציב של עוד 5 שנים מהיום, של עוד 10 מהיום, תלויים ביכולת שלנו להמשיך את זרימת מעיין הסטארט-אפ ניישן. חייבים להמשיך ולהשקיע במנועי הצמיחה של המשק, הטכנולוגיות, החדשנות ומעל הכל הייצוא. אלו יהיו הגורמים שיממנו את אתגרי המחר של מדינת ישראל. תודה רבה ויום מוצלח.